היום אני רוצה לדבר איתכם על המשימה מספר אחת של כל מנהל. המשימה שאם מנהל לא עושה אותה, אין סיכוי לעסק להצליח. נקודה. רגע לפני, אם אנחנו כבר מכירים, טוב לראות אתכם שוב. אם זו פעם ראשונה שאנחנו נפגשים, אז ברוכים הבאים. אני עמרי כהן, והערוץ הזה הוא המקום שבו אני מלמד אתכם שיעורי תכלס על כסף, עסקים והתפתחות אישית, שבזכותם הפכתי למיליונר לפני גיל 30, כדי שגם אתם תוכלו להיות עשירים ולחיות בסגנון החיים שאתם חולמים עליו. בכל יום אני מעלה סרטון חדש שיעזור לכם להשיג את זה. אז תרשמו לערוץ ותלחצו על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ועכשיו, בואו נדבר תכלס. אז מהי המשימה מספר אחת של כל מנהל שבלעדיה פשוט אין סיכוי לעסק להצליח? התשובה פשוטה מאוד. להבהיר לכל עובד מה מצופה ממנו. ועדיף ברמת התוצאות. כשעובדים נכנסים לעסק מסוים, הם לא באמת יודעים מה רוצים מהם. מה ייחשב להצלחה בעיני הבוס? מה אני צריך לעשות כדי שהוא יעריך אותי ואולי גם יקדם אותי? הם פשוט לא יודעים. ואם אתם בעלי עסקים שיש להם עובדים ואתם חושבים שהעובדים שלכם יודעים בדיוק מה מצופה מהם, נסו אותי. לכו לכל אחד מהעובדים שלכם ותשאלו אותם מה אתה חושב שאני מצפה ממך. ואתם תראו שאם יש לכם עובדים באותם התפקידים, הם יגידו לכם דברים שונים לחלוטין. וחלק מהעובדים, ללא ספק אם לא כולם, יגידו לכם שפשוט אין להם שמץ של מושג. הם פשוט עושים את מה שאתם אומרים להם ובזה זה נגמר. אבל הם לא יודעים מה המטרות שלהם, מה היעדים שלהם. הם לא יודעים בסופו של דבר על מה הם אחראים. וזו המשימה הראשונה שכל מנהל מצליח עושה. ואם אתם רוצים להיות מנהלים מצליחים, גם אתם חייבים לעשות. פשוט לשבת ולשאול את עצמכם. אם אני הייתי העובד הזה, על מה היו משלמים לי? אם אני הייתי העובד בתפקיד הזה, על מה היו משלמים לי? זה פשוט יעזור לכם להפריד את העיקר מהטפל, להבין מהם הדברים החשובים באמת שהעובד הזה צריך להשיג, ואז כשאתם מבינים מהם הדברים החשובים האלו, תנסחו את זה בצורה של תוצאה, לא פעולה. תנו לעובד להבין מה הוא צריך לייצר, מה הוא צריך להשיג, כדי שהעבודה שלו תחשב לעבודה מצוינת, לעבודה יוצאת מן הכלל. את הדרך תשאירו לו, אבל תנו לו את הכיוון. תבהירו לעובדים שלכם מה אתם בדיוק מצפים מהם. כי אם אתם לא תעשו את זה, אין לכם שום סיכוי להצליח עם העסק שלכם. רק אלה שעושים את זה, מצליחים ויותר מכולם. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ שלי, זה הזמן ללחוץ על התמונה שלי שמופיעה על המסך, ואל תשכחו ללחוץ על הפעמון כדי לא לפספס אף סרטון. ואם עוד לא רכשתם את הספר שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי, רוצו עכשיו לרשת חנויות סטימצקי או צומת ספרים, ותעשו את זה, כי הספר הזה לא רק יעזור לכם לבנות צוות מצליח, אלא להפוך את כל העסק שלכם להרבה יותר מצליח ממה שהוא היום. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים.